I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never could confront it for it, 'cause they stick up for me. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a man. ילדים באווירה אחרת, יש פה אווירה לא פורמלית, יש פה משחקים, יש פה קפה. תגיד, סליחה, כמה שנים לך שהיה לדבר הזה? אנחנו בחינם. אה, בעצם, בעצם. כאילו, בעצם, כל כך. זה ממש כואב כאילו שאני מצלם? זה דוקר כזה, זה כמו לייזר כזה, מחמם, זה עושה לך חום בעיניים? איזה גבר. הרעיון זה מתמטיקה, באמת, סבבה, גיאומטריה ו... מה זה שואל את זה? אפשר למצוא את הנקודה Q, נכון? מה זה שואל? יא, זה לא שואל. יא, אתה אומר לי שעה, רובה זה... יש לו דבר אינסטיין שם. אוקיי, עסק אינסטיין, כאילו מה הקטע פה? מה אתם עושים פה? שזה היה קושי. אה, וואלה, יש לי מושג. Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. יוסי, שנייה. איך יש לי כדי שזה יהיה יפה יותר? באמת. אין בעיה. מה? יש לו חברת השעות. איך רגע הראשון עבר 8 קילומטר בזמן הקטן יש לי.